השנה דירקטוריון אקום בחר להעניק שתי תעודות הוקרה, הנה אני סחבתי אותם לפה, על תרומה לעידוד היצירה והיוצרים המקומיים. לא רוצה להיכנס לזה, לעניין של הרשות הפלסטינית. על תרומה לעידוד היצירה והיוצרים המקומיים. להענקת התעודות אני מתכבד להזמין את חבר הדירקטוריון מר חיים קינן, בבקשה. המנכ״ל של אקום, המנטור שלנו, יוריק בן דוד, החליט להיות חולה דווקא היום. אנחנו מאחלים לו מכאן החלמה מהירה, והוא ביקש ממני להיות the voice שלו, ואני החלטתי לחסוך מכל אחד ואחד מכם שקל. אתם לא צריכים לסמס ולהחליט שההחלטה שלו לבחור בי היא נכונה. אני הסכמתי, ועל כן הדירקטוריון החליט השנה להעניק, לציין לשבח את העיר ראש העין על מפעל יוצא דופן בשימוש בזמר העברי. זה מפעל שמתקיים לאורך כל השנה במסגרת הפעילות התרבותית שיזמה הרשות לתושביה, וזה כבר קיים מ-2006. התקיימו בעיר כ-40 מופעי מחווה מכובדים מאוד, מרשימים ומושקעים ליוצרים בתחום הזמר העברי. ערבי הסדרה, שירים הם חברים, זה שמה, לא יכלו להתקיים בלי הנחישות והמחויבות של ראש העיר, מר משה סיני, ושל יוצר הסדרה, המפיק שוקי שצוב. להם פועלים הרבה מאוד בשימור הזמר העברי, זה המקום להודות להם על זה, לא רק להודות להם, אלא גם להעניק להם תעודות הוקרה על הפעילות הזאת, ואני מתכבד להזמין את שניהם, משה סיני ושוקי שצוב, אל הבימה. הראשון הוא משה סיני, וזה שאחריו זה שוקי שצוב. ערב טוב לקהל. אני קודם כל נרגש ורוצה להודות לארגון אקום על הכבוד הגדול והגאווה שהם העניקו לעיר ראש העין. תודה רבה. עיר שראשיתה כמעברת עולים והמשכה כעיר תוססת, דינמית, רב תרבותית, עצמאית, עם הרבה מוזיקה בלב. העיר הזאת מקיימת, כפי שנאמר פה, במשך 6 השנים האחרונות, ערבים מקסימים, בהם אנחנו מארחים את גדולי יוצרי הזמר העברי, שחלקם פה נמצאים כאן באולם הזה, ואני רוצה לומר לכם, אתם נכסי הצון והברזל של עם ישראל, של העם היהודי ושל מדינת ישראל. וכבוד גדול הוא לנו לארח אתכם אצלנו. אנחנו לקחנו את נושא המוזיקה כגשר בין עדות, בין תרבויות, בין חברות, בין אזורים, בין עמים ובין מדינות. אנחנו אוהבים את המוזיקה, אנחנו גאים במוזיקה הישראלית, ואני רוצה להודות מהבמה הזאת, קודם כל, למפיק שוקי שצוב, הגדול מכולם, באמת, אין עליו, מגיע לו מחיאות כפיים. ליורם רותם, עורך התוכניות המוזיקה של גלי צה"ל, שגם הוא נמצא פה באולם, וגם הוא שותף מלא בפרויקט, לאנשי הצוות המקצועי של העירייה, לרעייתי ולאימי שנמצאות כאן באולם הזה, ונותנות לי הרבה מאוד כוח, ולכל תושבי העיר ראש העין, שאוהבים מוזיקה ונותנים לנו את העוצמה ואת הכוח להמשיך במפעל שבראייתי מחזק את התרבות במדינת ישראל. תודה רבה לכולכם. יש לי פה גם נאום, אני בדרך לפרס הענקת הצ'ק מערי המפעל הפיס, לא אתבלבל. תודה לאקום ולוועדת הפרס על קבלת תעודת ההוקרה. זה אינו מובן מאליו שגוף חשוב כמו אקום מעניק תעודת הוקרה לרשות עירונית. זוהי בעצם הכרה ארצית בחשיבותו של הפרויקט המשמר את הזמר העברי. זה גם אינו מובן מאליו שראש עיר הממתגת עירו כעיר מוזיקלית החליט החלטה קטגורית שהעיר תטפל בשימור הזמר העברי
וזה קורה כבר קרוב לשבע שנים. על כך אני רוצה להודות באופן אישי למשה סיני, ראש העיר, ואני מאמין שאני מודיע גם את תודתם של היוצרים. אתם יודעים, רשויות עוברות ימים טובים וטובים פחות, נכנסים לפרויקטים הכרחיים ואז נוצר מצב של קיצוץ לרוחב אגפי הרשות, ובדרך כלל הקיצוץ הראשון נעשה באגפי התרבות, לא בראש העין. תקציב התרבות בכלל ותקציב שימור הזמר העברי בפרט אינו נפגע, ההפך הוא הנכון, התקציב עולה גם בימים הטובים פחות, ועל כך אני רוצה להודות גם למנכ"לית העירייה, עירית נתן שיושבת כאן, ושומרת על אגף התרבות ועל התרבות ועל שימור הזמר העברי וכל רמה חבריה. כמובן שפרויקט כזה מורכב, והוא מורכב, אינו יכול להיות מונע בלי שותפים לחזון ולמימושו, באופן מקצועי ואיכותי, וכאן המקום להודות שוב לראש העיר, למנכ"לית העירייה, לשותפי וחברי, העורך והמנחה המיתולוגי של הסדרה, יורם רותם, המלווה אותי בפרויקט מתחלתו, ולמנהלים המוזיקליים, עוזי וחיים אסנר, שבלעדיהם אנה ניגע. עוד דבר קטן לגבי שימור הזמר העברי, אני חושב שפרויקט שימור הזמר העברי מחייב לדעתי קודם כל את הגופים המשדרים באזכור שמותם של היוצרים במהלך התוכניות השונות ולא רק את שמות המבצעים. ובמקביל יש לגרום לכך שהממסד יקצה משאבים לשימור התרבות בכלל והזמר העברי בפרט. תודה לשוב לאקום ולוועדת הפרס וחג שמח. בבקשה, זה שלך. כך, בכיף. גם דיברת מאוד יפה. גם לא, וזה לא היה רשום לך, זה היה מקסים, באמת. באמת, תודה רבה.